שלום, אני רותם דואני ממוביט. אני בוגרת בן גוריון, תואר שני במעבדה לסטטיסטיקה. והיום אני רק אספר לכם קצת על הבעיה שהתמודדנו איתה בתחילת דרכה של מוביט, של איך לזהות בעצם תחנות אוטובוסים. משהו שאיתי כבר עשה לי הרבה בילדאפ, דברים שנראים כאילו הם מאוד פשוטים, לא בהכרח פשוטים. יש לי נטייה לדבר מהר, אז אם אני מדברת מהר, תעצרו אותי, ותרגישו חופשי לשאול שאלות וכל שלב שהוא, וכן. טוב, אז מה שאני אדבר עליו קצת היום, קצת נבין על מה מדובר, אז קצת על מוביט, אחרי זה קצת על הנתונים, כדי שאני אקבל באמת קונטקסט של מה מדובר. ההגדרה של הבעיה, ואז זה איזשהו ניסיון ראשוני של מה שרצינו בהתחלה לעשות, ואז בעצם הניסיון השני וגם האחרון לעכשיו. אז קודם כל טיפה על מוביט, אני מניחה שהרבה מכם מכירים אותנו, אבל אני מניחה שהרבה מכם מכירים אותנו בתור אפליקציית תחבורה ציבורית. אנחנו באמת אפליקציית תחבורה ציבורית מוגדרת על ידי USA Today. מוביליטי אפ המוסט אינטואיטיב בעולם. אנחנו מרכיבים לא רק תחבורה ציבורית, אנחנו כן גם משולבים עם אובר, עם ליפט, יש לנו שיתופי פעולה איתם גם כן. ובאמת היום אנחנו לא רק אפליקציה של תחבורה ציבורית עבור יוזר, עבור משתמשים, אנחנו גם עושים עוד דברים. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי מה המודל העסקי שלכם, אז אני לא אכנס בדיוק למודל העסקי, אבל אני אתן לכם קצת מידע על מה המידע שלנו בעצם נותן. עצם זה שיש לנו גם את כל הנתונים של ה-supply, כלומר התחבורה הציבורית ואיך אנשים זזים, איך האוטובוסים זזים והתדירויות, ואת ה-demand, בעצם את ה-consumers, איך הם בעצם נעים ממקום למקום ומה הביקוש שלהם, אנחנו יודעים להצליב את המידע הזה ולספק לעיריות ו-agencies בעצם מידע על הקווים שלהם, איזה תחנות הן אולי לא שמישות בקו הזה. איזה קווים לא שמישים, אולי בשעות מסוימות, ועוד הרבה דברים אחרים. ומצד שני יש גם עבור עסקים, שיש לנו הרבה מאוד מוצרים, מי שמעוניין מוזמן גם להתעמק עוד ולבוא גם לשאול אותי להתעניין אחר כך. אני רק אתן טיפה כזה על קצה הלשון. אז זה אחד הדברים שאנחנו נכנסנו אליהם, לא לאחרונה כבר, אבל זה Transportation on Demand. שזה דומה למה שוויה עושה, כלומר במקום שתחבורה תהיה סטטית, אז אנחנו באמת עושים איזושהי אלגוריתמיקה שמאפשרת להזמין תחבורה בצורה דינמית על בסיס הביקוש של המשתמש. אנחנו הולכים לעשות את זה בחיפה, זה גם כבר פורסם, ויש עוד כל מיני דברים, למשל טיימפרו, שזה בעצם מערכת שמולבשת על האוטובוסים, ואז גם אנחנו אומרים, לצורך העניין, אני לא יודעת אם אתם מכירים את הסיטואציה שבה מגיעים שני אוטובוסים ביחד בזמנים, אז חלק מהפיצ'רים בטיימפרו, שזה מערכת שמולבשת על האוטובוס, זה בעצם לעדכן את הנהג שעכשיו הוא צריך להתעכב טיפה, כדי שבאמת ליצור איזשהו מרווח כדי לקבל את כל הנושאים ולא שכולם יבואו ביחד. אנחנו עובדים בכל העולם, בדיוק פתחנו את המטרו האלף השבוע שעבר, אז זה כזה הרבה דברים שתגידו לי למה לא עושים ככה ולא למה לא עושים ככה, בסופו של דבר אנחנו צריכים למצוא פתרון גנרי שלא יעבוד רק בארץ. אז אתם מוזמנים לשאול את השאלות ואני בכיף לענה לכם ככל שאני יודעת. זהו, יש עוד הרבה דברים, אבל אני באמת, זה לא עיקר העבודה, אז אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים ואם לא, אז אני אמשיך. סבבה, אז כמו דיברתי טיפה על הנתונים, אז כמו שאמרתי, יש לנו את ה-supply, את ה-demand, השילוב שלנו באמת מאוד מאוד חזק. והבעיה שאני הולכת להתמודד איתה, להציג בפניכם היום, זה בעצם לזהות תחנת אוטובוס. כמו שאתם אולי מניחים, הרי אנחנו מקבלים את המידע מהממשלות או מהעיריות או מי שזה לא יהיה, באופן קבוע, שאומר לנו איפה תחנות אוטובוסים, מה התדירות של הקווים ועוד כל מיני דברים, שמי שמכיר את התחום, אז קוראים לזה GTFSים. מי שלא, זה לא משנה, זה מה שזה מכיל. ובסופו של דבר, זה לא תמיד נכון. ואנחנו אומרים, טוב, זה ישראל, כאילו, בסדר, סבבה. אבל זה לא רק בישראל, אוקיי? זה גם
במקומות הכי מתקדמים מבחינת תחבורתית בעולם, עדיין יש שגיאות ברמת המיקום של האוטובוסים של 5-10%, שזה משהו שהוא קצת מצחיק, אבל זה קורה. יש גם עוד הרבה תיקונים אחרים של נתונים שאנחנו עושים, אבל כרגע אנחנו נתמקד בבעיה הזאת. אנחנו יכולים לראות פה בלונדון למשל, שלצורך העניין התחנה שמסומנת היא כאן, כשבפועל התחנה נמצאת כאן. כמה זה במטרים? כמה זה במטרים? האמת שזו שאלה טובה, אני לא בטוחה, אני מניחה שזה באזור כמה מאות מטרים, אבל זה באמת נקודה טובה, וכשאנחנו באים לתקן, אז אנחנו שואלים, אנחנו בודקים באמת את המרחק, כדי לוודא שזה לא מרחק של 2 מטר, ועכשיו מישהו עמד ליד התחנה בשלט, אוקיי? זה נקודה חשובה. כן. למה בכלל להתחיל אז עם איזשהו מידע שהוא שגוי ולנסות לתקן אותו במקום להציע כבר, אם אתם כבר יודעים, תציעו אתם. זאת אומרת, למה להשתמש במידע שהוא את כל הדאטה שאתם, הוא בסימן שאלה? אז זו שאלה טובה, בסופו של דבר, כמו שאמרתי, זה 5-10%. כלומר, יש לך פה כבר הרבה מידע שהוא נכון. וגם כי התדירות, יש מקומות שהתדירות שבהם ה-GTFSים שאנחנו מקבלים היא מאוד מאוד גבוהה. אז אתה לא, כאילו אתה לא רוצה כל הזמן להריץ את זה, המטרה היא באמת לעשות את השיופים, לתקן את זה. שאני מניחה שאתם גם יודעים, בסופו של דבר המטרה שלנו גם שיהיה לנו משתמשים, משתמש עכשיו מגיע והתחנה לא קיימת, זה פחות לעניין. אבל כן, הנקודה היא שבסופו של דבר רוב הנתונים הם כן נכונים, ולכן אנחנו כן רוצים. כן. אמרת שיש שגיאה של 15% מהנתונים שגויים? כן. שגויים זה שגיאה של 100X. שבועים, כן, זו שאלה טובה, זה תלוי באיזה מטר אתה מסתכל ואיך בעצם אתה זה, אבל כן, זה roughly כאילו, כדי לקבל איזושהי הבנה. שבועים זה תחנה קיימת, לא קיימת, או... זה לא ממוקם במקום. עכשיו, זה לא ממוקם. יכול להיות כאילו שיש תחנה שבכלל לא אמרו עליה? לא ממוקם, סלש לא היה בכלל במערכת. יש לנו, אני יכולה לזה, יש גם... טוב, בוא נמשיך, אני אקח את זה אופליין בסוף ההרצאה. סבבה? מיטאפ, סליחה. אוקיי, טוב, אז זאת הבעיה בעצם שאיתה רצינו להתמודד. אז ניסיון הראשון, אפשר לקחת את זה, קודם כל אמרנו איך נעשה את זה מן הסתם, עם נתונים, אוקיי? חשוב לי לציין, האלגוריתם שאני הולכת להציג פה, היינו בתחילת הדרך, חיפשנו שוב פעם משהו שפשוט עובד. אני אציג את הרעיון הראשוני, אני בטוחה שהיום אם היינו עושים את זה, אם זה לא היה מספיק טוב, אפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר טובה ומדויקת, אבל זה נתן תוצאות מספיק טובות ולכן הפסקנו לפתח. אז הדבר הראשון שבעצם חשבנו עליו, זה אמרנו, טוב, ברור, בואו נשתמש בנתונים של המשתמשים, למה, כאילו, ברור שלשם נלך. אז ההנחה הראשונה שלנו הייתה שרוב האנשים משתמשים באפליקציה בעצם כשהם בתחנה. אוקיי? אז אמרנו, אוקיי, הם משתמשים באפליקציה של התחנה, כשהם בתחנה. בואו בעצם ניקח את כל המידע, מה שאנחנו רואים פה אגב רגע על המפה, זה את הנתונים של משתמש לפי יוזר. כלומר, כל צבע מייצג יוזר, מייצג משתמש. אז כמו שאתם רואים כבר, כנראה שההנחה שלנו הייתה לא כל כך נכונה. אבל כן, אני אעבור רגע על מה שחשבנו במקור לעשות. אמרנו, טוב, ניקח את כל הנקודות GPS שאנחנו מקבלים מהמשתמש, נעשה איזשהו, נמצא את ה-stay point, את המקום שהוא בעצם שהה ולא היה בנסיעה, ואז נריץ איזשהו אלגוריתם של קלאסטרים, אמרנו, בואו נריץ קלאסטרים היררכי, ואז נעשה בעצם התאמה, אמרנו, כנראה נקבל בעצם איזשהו קלאסטר, נתאים אותו לתחנה, והנה, מצאנו את הפתרון. מה יכול להיות הבעיות בדברים האלה? באלגוריתם שתיארתי כרגע? רמזורים. מה זה? רמזורים? למה זה רמזורים? אדם נשאר ברמזור. מה זה? אדם נשאר כאן. אוקיי, אדם נשאר, סבבה. אז מבחינת הסטייקוס, אז באמת אני אקח את זה קצת למקום, גם רמזור, אבל גם נגיד, אנשים כבר לא כל כך מחכים. כאילו, אנשים הולכים לשתות קפה, רואים שיש להם עוד קצת זמן איזה, או הולכים למקום אחר, אם חם בחוץ הולכים להיכנס למזגן, או אם יש גשם אז הולכים לתפוס מחסה. באמת, כל הדברים האלה יוצרים הרבה רעש. מעבר לזה, גם בפן של הקלאסטרים, אז בעצם הקלאסטרים היררכי נוצר לנו מצב של איזשהו גוש אחד גדול, וזה היה מאוד קשה לזקק בדיוק את הקלאסטרים שמתאימים לתחנה. דבר השני שאמרת זה באמת, אנשים פשוט הולכים לשתות קפה, עומדים ברמזור, עושים דברים אחרים, ואז בעצם אנחנו מקבלים, כמו שאתם רואים פה, איזשהו
בלגן כזה של איפה זה בעצם נמצא. מה שאתם רואים שם, אגב, זאת התחנה, אפשר לראות את זה פה, התחנה היא בכוחה וזה הנקודות של יוזר ספציפי, שהוא all over בעצם. אז זה באמת לא כזה פשוט, והדבר האחרון, יש למישהו עוד רעיונות? יש לפעמים תחנות שהן ממש קרובות. מעולה. שני צדדים של אותו רחוב. כמה תחנות בודדות? אז בעצם יש לנו שתי תחנות שיכולות להיות מאוד קרובות, ואז איך אני יודעת לאיזה תחנה להתאים את זה? כלומר, יש פה איזשהו מאצ'ינג שאני לא יודעת לעשות. המעלם הזה חיכה, רצה את התחנה לכיוון הזה או לכיוון הזה, או יכול להיות שיש פה כמה תחנות, רצף של כמה תחנות, גם אם הוא באותו כיוון. אז זה גם בעיה. ואומר לנו, אוקיי, זה לא טוב, בוא נחשוב מחדש. ואז אמרנו, אוקיי, יש כאן מישהו רעיון לדרך אחרת לעשות את זה? לעשות צילומי אוויר, ועשמת צילומי אוויר לנסות למצוא את המסומות שהתחנות נמצאות. אוקיי, גם גוגל מאפס לצורך העניין. נכון, אפשרי. לא עשינו את זה, אבל זו דרך שאני מאמינה שיכולה להיות מאוד טובה. אבל לא הגענו עד לשם. השתמשתי יותר כן בנתונים של המשתמשים שלנו. נכון, סבבה, זאת גם אפשרות. אנחנו כן רצינו לשם שם שם, כי שוב פעם, דיברתי קודם, יש הרבה מידע, אתה צריך לתקן אותו, אתה צריך להבין בדיוק איפה האנשים, איפה הדברים. אפשר היה לקחת את זה גם לשם, ולתקן את התחנות דרך האוטובוסים. אגב, אנחנו גם לא מקבלים בכל ה... כאילו, אנשים תמיד חושבים שהדאטה שאנחנו מקבלים מאוטובוסים הוא לא אחיד. מכל מטרו, מכל אייג'נסי, אנחנו מקבלים סוג דאטה שונה, ברמות אגרגציה שונות. ולכן זה גם קצת מסבך את העניינים. כשאתם לוקחים את המידע מהיוזרים, אתם גם לוקחים את המידע כאשר היוזר נמצא בתוך הרכב ונוסע? אנחנו מדברים כרגע רק על המידע כשהיוזר משתמש באפליקציה. יפה, הוא משתמש באפליקציה. השאלה אם הוא משתמש באפליקציה גם תוך כדי נסיעה? אם הוא נוסע, אז האפליקציה דלוקה, ואז כן. כי עד יש הבדלים בין מהירות מאוד מאוד נמוכה שהוא מחכה, או מהירות שהוא נוסע. נכון, אבל זה מה שאמרתי קודם, שזה יעזור לי להבין אם הוא בשהייה או בנסיעה, אבל עדיין יש לי בעיות אחרות. כאילו, ראינו, יכול להיות לו גם סטי פוינט בבית קפה, יכול להיות גם סטי פוינט, כאילו. לא, הוא היה במנוחה באזור מסוים, ואז הוא מתחיל לסוף וגורח משם, אז מבינה שהמקום של השינוי, זה המקום של התחנה. סבבה, זה גם היה יכול להיות כיוון מעניין. אבל זה עדיין, כאילו... זה גם היה, אפשר גם היה לבחון את זה מהמקום הזה, לגמרי. לא יודעת מה שאומר, הייתי מניח שהוא... סליחה. הפסיק להשתמש באפליקציה כשהוא עולה על האוטובוס. נכון, כשהוא עולה על האוטובוס, כן, הוא מדבר... אתה מדבר אחרונה שלו. נכון, יש גם, כנראה שהייתי מאבדת הרבה מהנתונים ברגע שהוא היה עולה על האוטובוס, כי הוא פשוט קיבל כי האוטובוס כבר הגיע. טוב, אז בואו נמשיך. מה שאנחנו... זה קודם כל האלגוריתם הראשון, אז אמרנו... יש לנו בעיה מבחינת ה-stay points, שבאמת אנחנו, אנשים לא תמיד נשארים במקום של התחנה. הקלאסטרינג ההיררכי הוא די רגיש, כאילו לא כל כך עבד לנו במקרה הזה. וההתאמה של התחנה לקלאסטר עצמו גם היה בעייתי. אז יש לנו פה המון המון רעש, ואמרנו שאנחנו צריכים לגשת את זה במקום אחר, ואז אמרנו, אוקיי. יש לנו באפליקציה, אני עוד כמה מכם מכירים, אבל יש לנו גם מסך של סטופס. כלומר, אתה יכול להסתכל על התחנה ולראות איזה אוטובוסים עוברים בתחנה עצמה. אוקיי? עכשיו... כן, הממשק צריך להיות יותר... בכל מקרה, אז זה בעצם עוזר לנו כבר בזה שאנחנו לא צריכים לעשות מאצ'ינג. כלומר, אנחנו יודעים באיזה תחנה היוזר מסתכל, אז אנחנו יודעים ישר שזאת תחנה... שהוא רוצה להתעניין, אנחנו לא צריכים לעשות את החלק הזה. מה שכן, ההנחה שלנו שוב פעם כאן, היא שהמשתמש עושה את זה בזמן שהוא בתחנה, אוקיי? אני רואה אתכם מהנהנים בקטע של זה לא המצב, בתחילה, זה לרוב כן קורה, במקרה הזה זה יותר טוב מאשר במקרה הקודם, אוקיי? במצב הנוכחי. אוקיי. אז התחלנו עכשיו איך אנחנו עושים את זה. כלומר, יש לנו המון המון נקודות. מה שאנחנו רואים פה עכשיו, כל נקודה בעצם מייצגת את ה... כל הנקודות הן משויכות לסטופ. כלומר, הצבע הוא לפי סטופ. עכשיו, אנחנו אומרים, אוקיי, איך אנחנו עכשיו... יש כל מיני נקודות אלטרנטיביות, קנדידטיות, להחליף את התחנה הקיימת. איך אנחנו מזקקים את הנקודות האלה? סטופ, כל הנקודות. אבל יכול להיות שכאילו יש לי רק סנטר אחד? לכל צבע אמור להיות איזשהו סנטר מסוים.
ואם יש לך מספר יוזרים, אז מספר יוזרים יכול לעבור מכיוונים שונים. אבל נכון, אבל עדיין יש לי את העניין הזה של נגיד אנשים שהולכים הצידה ושותים קפה, הולכים לזה, אז עדיין יכול להיווצר לי כמה נקודות, אוקיי? כמה קנדידטיות רלוונטיות. אז כן, מה שנעשה זה נשתמש בזה, ובמקום לעשות את הסנטר, אנחנו נעשה אולי איזשהו אלגוריתם של קלאסטרים, או משהו אחר, אבל אפשר לבחון את זה בכל מיני צורות. מה שכן, אני רוצה רגע, לפני שאנחנו אומרים על הנקודות הקנדידטיות, בסופו של דבר, ברגע שנבחר את הנקודות הקנדידטיות, אנחנו נצטרך בעצם למצוא להם איזשהו confidence ו-accuracy, כדי להבין כמה הן יותר נכונות אל מול התחנה שלנו, אוקיי? ומשם בעצם יצאנו, כלומר, התחלנו בלהגיד, אוקיי, אנחנו צריכים נקודות, ואנחנו צריכים למצוא להם confidence ו-accuracy, ואז נחליט. ואז אמרנו, אוקיי, איך אנחנו מוצאים את הנקודות האלה? ואז אמרנו, טוב, יש כמה אפשרויות. או שנעשה איזשהו גריד, כלומר נרוץ על כל הנקודות באיזשהו רטיוס מסוים מהתחנה, נרוץ נקודה נקודה ונבחן אותה. או שאפשר לרוץ על כל הנקודות האופציונליות של ה-GPS שקיבלתי שמשויכות לתחנה הזאת, או שנעשה פה איזשהו קלאסטרינג, אוקיי? שאלות עד פה? סבבה. אז אמרנו, טוב, נעשה איזשהו קלאסטרינג, נשמע לנו הכי הגיוני, גם הכי פחות כבד מבחינת זמן ריצה. ואז בחנו כמה אפשרויות, אמרנו, אוקיי, אפשר K-means, אבל K-means זה קצת בעייתי, כי אנחנו צריכים להחליט את כמות הקלאסטרים מראש, אנחנו לא באמת יודעים כמה מוקדי עניין יש לאנשים באזור הזה, אם יש את החנות של זרה והסופר פאם וכאלה. ואז אמרנו, אוקיי, קלאסטרינג היררכי. קלאסטרינג היררכי הוא בעצם די רגיש ל-outliers, שזה, מצאנו שזה די בעייתי פה, בגלל שבאמת הדאטה שלנו מאוד cluttered כזה, אז זה לא יכל לעבוד. ואני אומרת, density-based clustering, כן נותן לנו, מאפשר לנו לא לבחור את כמות הקלאסטרס מראש, כן נותן איזשהו משל למרכז, זה יכול להיות לנו מאוד מאוד טוב, כאילו כמו שאמרתי, מתעלם קצת מהארפרס. אז אמרנו, בואו נמשיך עם זה, יש עוד המון אלגוריתם של קלאסטרים שיכלו להיכנס פה, לא בחנו את כל השירויות, אבל, ואני בטוחה שאתם מכירים עוד הרבה, אבל התחלנו עם זה וזה באמת עבד טוב. סלב, אז בעצם יצרנו, אחרי שעשינו את הקלאסטרים, קיבלנו כל קלאסטר שנוצר, המרכז שלו בעצם היווה עבורנו נקודת קנדידייט, אוקיי? נקודה פוטנציאלית לתחליף לתחנה, סבבה? אוקיי, אז יש לנו את הקנדידייט פוינטס, אנחנו צריכים למצוא לה איזשהו קונפידנס, ועכשיו אני רגע הזה, ברגע שסיימנו עם הקלאסטרים, אוקיי? אז השיוך לכל קלאסטר כבר לא הסתכלנו עליו. אוקיי? עכשיו אני חוזרת לבעיה המקורית שלי, אני אומרת, יש לי נקודות candidates ויש לי את התחנה, אני צריכה לבחור, אוקיי? זה מה ש... אז ה-support points, אוקיי? נקודות שבעצם תומכות בתחנה הפוטנציאלית. זה המושגים שאני אשתמש בהם פשוט עכשיו. יש לי את ה-support points, שזה נקודות שתומכות בתחנה או בקנדידייט הרלוונטי. אוקיי? ותכף נבין באמת איך אני מחליטה שהם support. אז עכשיו הבעיה שלנו הייתה בעצם, כאילו הדבר הבא שעשינו, זה אמרנו איך אנחנו בעצם מתמודדים עם ה-accuracy וה-confidence, כלומר איך אנחנו עומדים את זה. אז הדבר הראשון זה ה-accuracy, אז מה שאנחנו רואים פה, יש לנו פה נקודה GPS של משתמש כלשהו, המעגל הזה זה בעצם ה-accuracy, כשאתם פותחים את ה-GPS שלכם, או שאתם שולחים מיקום, אז הוא אומר לכם accurate to blah blah blah. אז הדבר הזה, אני לא יודעת כמה, אבל זה מתבסס על לוויינים, כמה לוויינים הוא קולט, ככל שזה יותר, יש יותר קליטת לוויינים, אז זה באמת יותר מדויק. בסופו של דבר חשוב לנו שה-accuracy פה יהיה טוב ויחסית גבוה, כדי שלא נציע נקודה שהיא עם accuracy של 200 מטר, זה לא עוזר לנו בכלל. אז זה כן משהו שהיינו צריכים לכמת בעצם. אז בעצם יש לנו את ה-GPS point, ויש לנו את אוקיי, זה ה-candidate point, זה ברח, סבבה, וזה בעצם נקודה שהיא כאילו משוייכת, היא פוטנציאלית להיות support, כלומר, מה שעשינו זה עבור כל נקודה הזאת כזאת, כמו שאמרתי, יש לנו את ה-accuracy, ובעצם אני רוצה לראות אם הנקודה הזאת, ה-candidate point, והנקודה הזאת נובעות מאותה התפלגות, ואז אני מניחה עשינו פה טי-טסט, ואז אני מניחה שבעצם היא תומכת בה, אוקיי?
הבנתם? עוד פעם. יש לי את ה-candidate point, חישבתי לה איזשהו accuracy, אוקיי? על בסיס כל הנקודות, חישבתי לה accuracy. טוב, בוא נתחיל בזה. חישבתי לזה accuracy על בסיס כל הנקודות שבקלאסטר, אוקיי? ויש לי כל... כן, אוקיי? על בסיס כל הנקודות שבקלאסטר. ואז בעצם אני מקבלת את ה... אוי, תתבלגן לי רגע. שנייה. אוקיי. אז יש לי בעצם את הקנדיד פוינט, אני מחשבת לה את האקרוסי, על בסיס כן כל הנקודות שהיו משיוכות לקלאסטר, ואז בעצם אני מקבלת האקרוסי לקנדידייט הזה, אוקיי? כן, אחרי זה אני מדברים טוב, דיברתי לכם את הסדר. בואו נמשיך רגע לקונפידנס. עכשיו הקונפידנס, כמו ש... כאילו מה שאני צריכה להתייחס אליו, זה לא מספיק אם יש לי פה הרבה מאוד נקודות. מה אני עוד צריכה לקחת בחשבון? שזה קרוב למסלול ולא על הכביש. שזה קרוב למסלול ולא... אוקיי, סבבה. ואיך אני מבטאת את זה בעצם מהנתונים של היוזרים? את צריכה את הנתונים של איפה הקו עובר. אוקיי, סבבה. אבל אני מדברת עכשיו, אני מסתכלת כרגע על, על הנתונים רק של היוזרים ולא לא על הנתונים של האוטובוסים. אז בעצם אחד הדברים שאני צריכה להסתכל זה בעצם כמות היוזרים שיש לי שבעצם תומכים בקנדידייט הזה. סבבה? כי אם יש לי יוזר אחד שעושה את הנסיעה הזאת באופן יומיומי, וחוזר עליה המון המון פעמים, אז יהיה לי המון נקודות, אבל זה יוזר אחד. ויכול להיות שהוא בעצם הולך לשתות קפה כל יום, ואז אני מקבל את זה, אוקיי? אז אני צריכה שיהיה לי פה הרבה יוזרים. עוד דבר שאני צריכה שיהיה לי, זה, שאני רוצה להסתכל עליו, זה כמות הנקודות שבעצם תומכות בנקודה הזאת. כלומר, אם זה נקודה קנדידטית, אבל בעצם יש לי כבר מעט מאוד נקודות, אז אני בבעיה. כמות הנקודות מנורמל גם על ידי ה-GPS accuracy, אוקיי? והדבר האחרון זה בעצם הזמן. כלומר, לא מספיק שיהיה לי יום אחד עם המון המון נתונים. כי אם עכשיו ביום האחד הזה משהו קרה, סגרו את הכביש, לא יודעת מה היה, אז זה לא עוזר לי, אני צריכה שיהיה לי כמה ימים כדי שאני אוכל להבין שזה באמת, כמו שהיא תיארה, שזה בעצם משהו שהוא לאורך זמן. אז שלושת הדברים הפרמטרים האלה בעצם ביחד מקמטים לי את ה-confidence. כן. אז כשיש לך קלאסטר, אז בעצם כל אחת מהנקודות GPS במרכז היא קנדידט? כל אחת מהסנטרס של הקלאסטרים שנוצר הוא קנדידט. אז למה יש לך יותר מסנטר אחד בעצם? לא, כי יכול להיות לי כמה מוקדים שהם פוטנציאלים להחליף את התחנה. כי יש לך כמה קלאסטרים שהם אחד על השני? הם לא בהכרח אחד על השני. התחנה והבית קפה? התחנה והבית קפה הייתה טובה עד כדי, כלומר, ברגע שאנשים כבר כן מסתמכים על האפליקציה, אז כשהם בבית ספר, אז הם מחפשים את מתי האוטובוס הבא מגיע, ואז אנחנו מקבלים כל מיני סטופ, כאילו, חדשות בתוך האות בית ספר, סבבה? אז כן, כאילו, זה כן היה משהו שהם עוצמים מה מתמודד את זה. אז כן. שקול של כל נקודה GPS דומה. כאילו לכאורה, אפשר להגיד שנניח שיש כמה יוזרים ויש יוזר אחד שהוא סופר דומיננטי ואז בעצם הוא יקבע את הקלאסטרים לבד. אז בגלל זה יש לי, אני מנרמת את זה לפי כמות היוזרים. זה בקונפידנס, שאלה אם זה משפיע באותה מידה. כאילו איך את משתמשת בדברים האלה בייצור של הקלאסטרים מלכתחילה? עוד פעם, איך אני אומרת? כאילו זה הקונפידנס שאת נותנת לכל נקודה שמייצגת קלאסטר. נכון. אבל יש גם איך שאת מייצרת את הקלאסטרים. נכון, אז לא, אז אני לא נותנת לזה ביטוי שם. זה היה מספיק טוב כמו שזה היה. לא כמעט מכמות היוזרים בתוך הקלאסטר בהתחלה מבחינת הקנדידט. יכול להיות שזה היה משפיע על החיזוק. נשמע הגיוני להשתמש בפרייר די חזק. מה זאת אומרת להשתמש בפרייר כאילו של כמות ה-accuracy? יכול להיות. לא, לא, כי כתוב איפה את החנה. 95% מהתחנות במקום. נכון. כאילו, צריכה מידע מאוד חזק. מאוד מאוד חזק, אין ספק. וזה כאילו מגיע בסוף. זה מתבטא בהמשך. כן. הסתכלתם על איזה שאלה מתי הנקודות האלה פתאום נעלמות, ביחד, באותו זמן, אולי לאוטובוס שהגיע לתחנה? עוד פעם, כאילו מתי הם עכשיו עולים ונגמר להם הזה? פתאום, זאת אומרת, אם מסתכלים על טיים סיריז של GPS של... אני רוצה שאיתו לראות שכולם בעצם התחילו לזוז במהירות כל הזמן.
כן, אבל לא כל התחנות, לא כל התחנות הן פעילות בתצורה של הרבה אנשים בדיוק באותו קו, בדיוק באותו זמן, עולים בו זמנית. כלומר, יכול להיות התחנה עם בן אדם אחד, או כאילו זה, בנקודת זמן הזאת. אנחנו לא הסתכלנו על קו ספציפי בשעה ספציפית, הסתכלנו על כל הקווים בתחנה הזאת, כאילו על הקו ספציפי בשעה הזאת, כאילו בכל השעות. כן. האם לתת משקל, האם אפשר לתת משקל שונה למשתמשים בעלי ותק שונה בקו? אני גם שואל את זה, כי אני כמישהו שרק עכשיו התחיל לחפש קו שמעולם לא הייתי בו, רוב הסיכויים שאני לא אתרחק מהתחנה יותר מדי, אני אשאר קרוב. אתה צודק, לא נתן לזה ביטוי פה, אני, זה נכון. זה כנראה יכול להיות רמז טוב. כן, אני צריכה להזדרז, אוקיי. טוב, אז המשכנו, אז בעצם איך אני עכשיו מקמתת את ה-confidence, אז יש לי בעצם את ה... אני לוקחת את כמות ה-distinct users שיש לי, שתומכים ב-candidate, אוקיי? חלקי כמות ה-distinct users של כל הנקודה, של כל הנקודות, כנה לגבי ה-distance, כשזה, אנחנו מסתכלים באמת על האחד חלקי GPS של ה-accuracy, כדי לתת איזשהו ביטוי ל-accuracy פה. ומבחינת הטיים, אז זה כמות ה-distinct days שיש לי, חלקי כמות ה-distinct days שיש לכל הנקודות. כל הדבר הזה בהינתן, נכנס לאיזשהו מודל, עם כמה יותר פרמטרים שבעצם חישבנו יותר בניסוי וטעייה פר מטרו, משהו שגם היה אפשר לעשות בצורה אוטומטית, לצורך העניין במקרה הזה לא נעשה, מניחה שגם זה היה יכול לייעל ולהקל. ואז בעצם מה שאנחנו רואים כאן, זה יש לנו כאן בצורך העניין את התחנה, את הקנדידייט, ואנחנו רואים שבאמת הקנדידייט קיבל ציון הרבה יותר גבוה בקונפידנס. ואם אנחנו מסתכלים גם כאן, אז יש לנו פה איזשהו סטופ קונפידנס, זה התחנה. אפשר לראות כמה יוזרים יש לנו, את האקיורסי, ואת הקונפידנס, ואפשר לראות שבהחלט בהשוואה לכולם, זאת התחנה שהיא כנראה הנכונה. בסופו של דבר, כשהכנסנו את הדבר הזה לפעולה, אז איך בעצם עשינו זה? יש לנו במחלקת האופרציה אנשים שממש הסתכלו תחנה תחנה, כשהוצע להם לשנות את הסטופ איי-די, הם הסתכלו על זה, ובעצם רצינו לראות אם האלגוריתם שלנו בעצם טוב, ככה בחרנו אותו. הם הסתכלו ובאמת ראו שהיה לנו בסופו של דבר 85% נכון, כלומר הצעות לשינויים נכונות. ולכן הבנו שהאלגוריתם עובד די טוב. זה פרסישן או ריקול או... הם הסתכלו, כל פעם כשהוצע להם לתקן, אז ברגע שהם עשו אפרוב, מבחינתנו זה היה טוב. פרסישן, זה היה פרסישן. וזהו, זה הכל. שאלות? אתם מגיעים לדור חדש בעולם, ואתם צריכים לעשות את הפעולה, כל הפעולה הזאת מחדש. מה אתם תעשו עכשיו? אותו דבר? כן, ואני אסביר לך למה, כי זה כבר נמצא בפרודקשן. אבל אתם צריכים דאטה. לא, אתם צריכים דאטה. כן, אבל ברגע, אתה צובר דאטה. אתם צריכים לצבור את הדאטה במשך חיים להבין לפחות עד ש... נכון, אבל ברגע שאתה צובר את הדאטה אחרי. יש גם עוד משהו שלא דיברתי עליו, יש לנו קומיוניטי. שזה כוח מאוד מאוד חזק, של 350, אל תפסו אותי במספר, 350 אלף אנשים בעולם שהם כזה אוהבים מוביליטי ואוהבים תחבורה ציבורית, וזה משהו שהוא חשוב וקרוב לליבה, והם פשוט הולכים ומתקנים באפליקציה תחנות ומקומות ודברים שהם לא נכונים. זה כוח מאוד מאוד חזק שעזר לנו להתפתח מאוד מאוד מהר ולהגיע למקומות חדשים שגם אין בהם גוגל וברזיל, כל מיני מקומות. אז כנקודת התחלה, אני מניחה שכאילו זה מה שיהיה, וזה יותר מהדברים של שיפור אחרי שיש לנו קצת נתונים. שאלה קשורה. אמרת שיש לך פרייר של 90% מהתחנות הן תחנות נכונות. אז אפשר לעשות איזשהו סופרוויז משין לרנינג, שאם אני יודע ש90% מהתחנות נכונות, שיציע את הקלאסטר הנכון, כי אני יודע להגיד, כאילו הקלאסטר הכי קרוב לרוב התחנות, יהיה הקלאסטר הנכון. עוד פעם, לא הבנתי. כן, בסופו של דבר, כרגע מוצא לך את התחנה. איך אני יודעת לזהות עכשיו? איזה מהתחנות הן נכונות? אני אומר שאמרת ש90% מהתחנות הן באמת נכונות, ויש לי קלאסטרים ליד כל התחנות. אוקיי.
אז אני בודק איזה קלאסטר קרוב לתחנה, לכל תחנה. אוקיי. ואני עושה סופרוויז משין לרנינג בשביל לנסות להגיד האם הקלאסטר נכון או לא נכון. ולא כל כך הבנתי על בסיס מה. השאלה שאני שאלה זה בעצם למה לא להשתמש בסופרוויז משין לרנינג, נכון? כאילו, אם יש לי את התחנות, אבל אני לא כל כך מבינה, כי יש לי את התחנות, אבל איך אתה יודע עכשיו, אתה צריך, הוואי שלך צריך להגיד תחנה נכונה לא נכונה. כן, אז אני יודע... מה הפיצ'ר? אני יודע ש-80% מהפעמים שאני אומר, שאני לוקח את התחנה הכי קרובה לנקודה שנתנת לי, אני צודק. אז ככה אני יכול לסמן תחנות, ואז ללכת ולחזור על זה. לבדוק איפה השניות גדולות. לא לגמרי, באמת, אבל בוא רגע, כאילו, כשנסיים, אז אתה מוזמן לבוא ולהראות לי רגע בדיוק איך זה, למה אתה מתכוון, כי אני לא כל כך הצלחתי להבין את הצוף דעתך. איך אתם מתמודדים עם תחנות, כמו נגיד התחנה על בגין שם על יד עזריאלי, שיש איזה שבע תחנות ברצף ויש לכם כמה קלאסטרים, וכאילו זה כן אותה התחנה, אבל לא אותה התחנה, כי אם תגידו לי שהגעתי כשזה ממש בחלק הדרומי והתחנה שלי ממש בצפון, אני אפספס את האוטובוס כשהוא יעבור. אז בסופו של דבר, הרי אנחנו מסתכלים, זה העניין של המאצ'ינג, אבל את בעצם פתחת את התחנה שמעניינת אותה. נכון, אבל זה הכל כביכול התחנה של עזריאלי. אז לא, אז במקרה הזה הבעיה הזאת היא לא מחפה על, על, הבעיה, על מה שאת מתארת. כאילו את, את כנראה תפספסת על הפצצה. טוב, תודה רבה. רגע, אנחנו נסיים. המשרות האלה כרגע לא כתובות באתר, אבל אם אתם מעוניינים, אתם מוזמנים לשלוח לי מייל וכיף. טוב, תודה רבה לפאוורבול ולהיט ולרוטם ולאיתי. והמיטאפ הבא שלנו יפורסם בימים הקרובים, יהיה בטראקס ב-31 למרץ. וכדי שיהיה, יש זמן לפודקאסט, נכון?